עידו! כל הכבוד! עידו! כל הכבוד! בפעם הראשונה הוא נכנס לכלא ב-24 במרץ השנה. היום בעצם זו הפעם השביעית שהוא יושב בכלא. נכון לעכשיו, להיום, הוא צבר בערך 85 ימים בכלא. כשהוא יסיים את התקופה הזאת, זה יהיה כבר קרוב ל-100. עידו, כל הכבוד על הנכונות, כל הכבוד על האומץ, כל הכבוד על היכולת לשאת בטרטור של כלא אחרי כלא אחרי כלא. כל הכבוד לך. הפעם הראשונה שעליתי על ההר הייתה בתמיכה בכלואים ממכתב השמיניסטים של 2001. וזה היה קצת אחרי שאני בעצמי השתחררתי מהצבא, וככה הצטרפתי למסורת של עשרות שנים של הפגנות שם. זה כבר שאלה קשה, מכיוון שזה מנהג שהתחיל פחות או יותר מלחמת לבנון הראשונה, כך שזה שם 30 שנה, 25 שנה. יצא לי לתמוך בסרבנים כבר מהחמישייה המפורסמת של 2002-2003, ומאז לאורך השנים, בכל הזדמנות שיכולתי, תמכתי בסרבנים שסרבו לשרת בצבא מטעמי מצפון. זו פעם ראשונה שאני בהפגנה כזו, אבל אני נורא בעד הסרבנים. אני מקווה שהנכד שלי יגיע לשלב שהוא יתגייס, שהוא לא יתגייס, כי לא הייתי רוצה לראות אותו באמת נותן יד לכיבוש. הבעיה של כוח היא לא אצלי, הבעיה של הכוח זה אצל הסרבנים שיש להם את הכוח לסרב. אני יכול רק לקרוא קריאות עידוד ולהביע תמיכה. אינרציה. ראוי להיאבק נגד הכיבוש ולתמוך בסרבנים, ואני עושה את זה. אנחנו לא עושים את ההקרבה לא של הסרבנים שנכנסים לכלא שוב ושוב. בשבילנו זה די חוויה של פעם בכמה שבועות. אנחנו לא באמת אלה שעושים את המאמץ. אני הייתי אומרת שבשום פנים ואופן לא לתת יד למעשים הלא מוסריים שאנחנו... אני אומרת, לא, אני לא אתן ליד למעשים הלא מוסריים, אני אשב במחסום, אני אעביר אנשים במחסום יותר בקלות, בלי להשפיל אותם, בלי להרביץ להם. לא, אני לא חושבת שזה, אני לא חושבת שזה אפשרי דבר כזה. ברגע שאתה שם, אתה נותן יד לכיבוש. אני מה שיש להציע להם, שזה כבר יותר קשה לפי מה שרק למה שלא להתגייס בכלל, אלא להתגייס, וכאשר ישלחו לשטחים או שפעולות שקשורות בכיבוש מובהקות, שיסרבו בשביל הכלא. תראי, אני לא רוצה כל כך להגיד לאנשים, במיוחד לצעירים, נניח בני 18, 19, מה הם צריכים לעשות עם החיים שלהם. לא תמיד יש להם את הכלים להגיע לאותן עמדות, נניח, שלי יש היום, או שסרבנים כמו עידו הגיעו אליהן. ולכן אני לא רוצה לנקוט כל כך בעמדה שיפוטית כלפיהם. לא בשלב שהם מתגייסים לצבא. אנחנו מקווים שלמדתם משהו מהכלא שאפשר לעמוד על שלכם, ואנחנו מאחלים לכם שחרור קל ומהיר, שאת השבתות הבאות תבלו בבית.